שלום חברים, כאן אבירם מ-Builder Co.il, ואם תהיתם איך אפשר לצמצם את הסיכון בהשקעות שלכם, הגעתם למקום הנכון. מיד מתחילים. אוקיי, אז בואו נראה איך אפשר להקטין את הסיכון בהשקעות שלנו בשוק ההון. בואו רגע ננסה להבין מה הסיכון שלנו בשוק ההון. אז תראו, כשמדברים על סיכון בהקשר לשוק ההון, מתכוונים לחוסר ודאות. חוסר ודאות נמדד בתנודתיות. ככל שנייר ערך תנודתי יותר, ככה הוא נחשב ליותר מסוכן. אתם יכולים לראות פה, זה הגרף של מדד תל אביב 100, כלומר המדד של 100 המניות הגדולות בישראל. אתם יכולים לראות את התזוזתיות, כן? זה נראה כמו במוניטור של בדיקת לב, עליות וירידות. זאת התנודתיות שאני מתכוון אליה. חשוב לי רק שתראו שבטווח הארוך יותר מה המגמה, ובטווח הקצר אתם יכולים לראות את הירידות ואת העליות. אז איך אפשר להקטין את הסיכון? הכלי העוצמתי ביותר להקטנת סיכון נקרא פיזור השקעות. בפיזור השקעות ניתן להקטין את הסיכון של תיק ההשקעות שלכם. בואו נראה דוגמה. נניח אתם מחזיקים בנייר ערך שנקרא מיקי, שהנייר ערך עצמו מתנהג בצורה הזאת, כן? זה הגרף של נייר ערך מיקי. על ידי זה שתוסיפו נייר ערך שנקרא לצורך העניין שמחה, שמתנהג כך, אתם תקבלו את התיק הבא, כן? זאת המניה הראשונה, זאת המניה השנייה או הנייר ערך השני. אתם יכולים לראות שכאשר הנייר ערך הצהוב עולה, הנייר ערך הסגול יורד, וגם הפוך, כאשר הראשון יורד, השני עולה. למעשה, ברגע שיש לכם שני ניירות ערך כאלה, התיק שלכם הוא בעל אפס סיכון. אבל שימו לב, בגלל שהמגמה של שני הניירות ערך האלה היא עלייה, אתם יכולים לראות פה את החץ, אתם מרוויחים, אתם למעשה יכולים להרוויח בלי סיכון בכלל. איך זה קרה לנו? שוב פעם, בזכות זה ששני ניירות ערך מתנהגים בדיוק הפוך אחד לשני, במקרה הזה אין סיכון. זה נשמע אחלה, זה נשמע פגז, חשוב לי להעביר, זאת לא המצאה שלי, בחור נחמד מאוד בשם הארי מרקוביץ' קיבל על העניין הזה פרס נובל. עכשיו, אם נהיה רגע פרקטיים, במציאות אין שני ניירות ערך שמתנהגים בדיוק הפוך אחד מהשני. אם מצאתם כאלה, אני אשמח אם תרימו לי טלפון, כנראה שתהיו מיליונרים. במציאות אין דבר כזה. אבל החדשות הטובות הן שאתם לא חייבים ששני ניירות הערך שלכם יתנהגו בדיוק הפוך אחד לשני, בשביל להקטין את הסיכון. לא תקבלו תיק שהוא חסר סיכון לחלוטין, אבל בהחלט תוכלו להישאר באותה צורה ולהקטין את הסיכון. בואו נראה עוד דוגמה ליתרון של פיזור. אורי ובני החליטו להשקיע 100,000 שקל כל אחד לטווח הארוך לפנסיה שלהם לעוד 30 שנה. בואו נראה מה יקרה להם עוד 30 שנה. אורי השקיע 100,000 שקל בתשואה של 5% לשנה, ובעוד 30 שנה יהיה לו 432,000 שקלים. בני החליט לעשות משהו אחר, הוא החליט לפזר את 100,000 שקל שלו בהשקעות הבאות. אתם יכולים לראות את זה פה בטבלה. 20,000 שקל הוא הפסיד את כולם. 20,000 שקל נוספים הוא לא הצליח להשיג אפילו לא 1% של תשואה, הוא השיג 0% תשואה. אתם יכולים לראות את ה-20 הנוספים, הוא קיבל 3% לשנה, עוד 20 הוא קיבל עליהם 6% בלבד לשנה, וה-20 האחרונים הוא הצליח לקבל עליהם 11% תשואה לשנה. רק בשביל לסבר לכם את האוזן, התשואה הממוצעת של מדד תל אביב 100 מאז שהוא למעשה הוקם, מ-1992, הוא בממוצע 11%. אתם יכולים לראות שלבני הוא הצליח להשיג 641,000 שקל, בעוד שאורי הצליח להשיג רק 432,000 שקלים. אתם יכולים לראות שזה פער של כמעט 210,000 שקלים, אך ורק בזכות זה שבני פשוט פיזר את ההשקעות שלו. מגניב, לא?
אז אתם בטח שואלים איך אפשר לבצע פיזור בפועל. בשביל לבצע פיזור בפועל וממש לדוש בכל העניין הזה, צריכים יותר מסרטון קצר, אבל העיקרון הוא לשים חלק מתיק ההשקעות שלכם בנכסים בעלי סיכון נמוך, כמו אגרות חוב ממשלתיות, וחלק בסיכון גבוה יותר, כמו מניות. כמה שמים באגרות חוב וכמה שמים במניות, זה תלוי במטרה שלכם ולמתי תצטרכו את הכסף. ככל שהטווח זמן שלכם הוא ארוך יותר, ככל שתצטרכו את הכסף שלכם יותר מאוחר, כך יותר כסף יושקע במניות. אני בעברי כשהשקעתי לא היו לי יעדים ברורים, ולכן לא ידעתי למתי אצטרך את הכסף שלי. התיק שלי לא היה מפוזר כמו שצריך. התוצאה, הפסדתי הרבה מאוד כסף. אז לכן לפני שאתם משקיעים, תשאלו את עצמכם, מה המטרות שלכם? והאם התיק שלכם מפוזר בהתאם למטרות שלכם? אז מה המסקנות שלנו? פיזור נכון יכול לייצר לכם הרבה מאוד כסף, כמו שראינו בדוגמה הקודמת. פיזור נכון יכול להקטין משמעותית את הסיכון של תיק ההשקעות שלכם ולהישאר באותו פוטנציאל של תשואה. אז חברים, כמו שסבא שלי היה תמיד אומר לי, לא לשים את כל הביצים בסל אחד. בדיוק אותו דבר, זה מה שצריך לעשות בהשקעות שלנו. אז חברים, אם אהבתם תעשו לי לייק, תודה רבה ושיהיה לכם אחלה שבוע.